השתבח הבורא בכל עולמות, השם ישמח אתכם, עם ישראל היקרים, אנחנו נמצאים במשחטה שמשמור עליכם פה בירושלים, השם ישמח אתכם, ורוצים לזכות את עם ישראל, השם ישמור עליכם, לזכות את עם ישראל בדבר היקר הזה, יבוא אדם ויכפר על אדם, כמו שאומר הזוהר הקדוש, זכר לזכר, נקבה לנקבה, כמו שמביא הבן איש חיים על ישם ייחודים של הבן איש חי, רבנו יוסף חיים על פי רבנו ארי הקדוש, שידוע בזוהר הקדוש, אם אדם חז ושלום מתחייב מיטה ועושה כפרה, אז בדבר הזה, זה חליפתך, תמורתך, כפרתך, יבוא אדם ויכפר על אדם. יבוא העוף הזה ויכפר על אדם, והוא יהיה חליפתך, תמורתך, כפרתך, שאם נתחייבת מיטה למקום, לא עלינו, לא עליכם, זה יהיה כפרה עליכם. כמובן, זכר לזכר, נקבה לנקבה, ורוצים לזכות עם ישראל היקרים, אתכם במצווה היקרה והאדירה הזאת, השם ישמור עליכם. במשחטה שמשמור עליכם, אתם רואים את השוחט, פה זה נשחט על המקום, קונים את העוף בשבילכם, עושים את הלשם ייחוד של הבן איש חי עליכם, ומכוונים עליכם בסדר שחיטת העופות והכפרות. כל מי שיהיה רוצה לזכות בדבר האדיר הזה, שמשמור עליכם, אנחנו נשמח להיות השלוחים שלכם, כי הרבה אנשים יש להם הרבה תרדות, ולא נמצאים בזמן הזה, אני מדבר איתכם על זמן יקר ביותר. כמו שמביא הבן אישך הקדוש, השם ישמור עליכם, שזה יהיה בעזרת השם יתברך בעלות השחר, לפני עלות השחר, בעזרת השם שנספיק, כי זה הרבה עופות, שזה העת רצון הגדולה ביותר בעולם לשחיטת העופות, שאנשים לא יודעים את זה, שעושים את זה גם לפני, אבל עיקר המצווה, זה יהיה בעזרת השם בערב יום הכיפורים, אחרי חצות לילה, השם ישמור עליכם, שזה נקרא רעבה דרעבין, של מצוות הכפרות, ובדבר הזה בעזרת השם יתברך אנחנו נזכה ונעשה לכם את סדר התיקון, השם ישמור עליכם, של הכפרות, שזה התרנגול ילך לשחיטה ואתם תזכו לחיים טובים ולשלום. אומרים את זה שלוש פעמים, ג' פעמים, וסובבים את זה על השם הנזכר, ולנקבה אומרים חליפתך תמותך כפרתך, כפרה גם על אדם שהוא אינו נמצא, גם אדם שאינו נמצא פה במקום, זה מוסכם לכל הדעות בפוסקים, זה חליפת פלוני בן פלונית, תמורתו כפרתו, זה חליפתו תמורתו כפרתו, ועושים את הכפרה הזאת, השם ישמור עליכם, ויזכה בעזרת השם יתברך, לבוא זכאי, ויתכפר על החייו כדכתיב, וכיפר בעדו ובעד ביתו, בעזרת השם יתברך, ופה אנחנו נעשה לכם את הכפרות לכל מי שירצה, השם ישמור עליכם. בסייעתא דשמיא סתם תרנגול היום נמכר, אני רוצה שתדעו, תרנגול נמכר היום ב-50 שקלים, 60 שקלים, אבל בערב יום הכיפורים זה מגיע בעזרת השם יתברך למחיר של 70 שקלים ויותר, כי ככל שאנחנו מתקרבים ליום הכיפורים, בעזרת השם יתברך ככה גם המחיר של העוף, מכיוון שזה מה שנקרא רעבה דרעבין, רצון הרצונות ועיקר המצווה בעזרת השם יתברך. אז אנוכי עבדכם בשתיים בלילה, שלוש לפנות בוקר, יעמוד ויכוון על כל התורמים וכל המסעים. אנחנו, בעזרת השם, נקווה על תרנגול 150 שקלים. השם ישמור עליכם שהיתרה, בעזרת השם יתברך, היא תהיה, בעזרת השם, לאברכים. אנחנו רוצים לדאוג לאברכים, בעזרת השם יתברך, שיהיה להם מצרכי מזון לחג. השם ישמור עליכם. רוצים לדאוג לאברכים, אז ההפרש שיהיה בעזרת השם יתברך, זה יהיה לכם גם פדיון, וצדקה גם על העוף וגם על הממון, שניצא לכל הדעות, כי יש הרבה פוסקים שאומרים שיעשה גם על זה וגם על זה, לצאת לכל הדעות, ועל פי הקבלה, על פי הזוהר הקדוש לרבי שמעון בר יוחאי ולבעל הבן איש חי, על פי רבנו ארי בעץ חיים, יש עניין גדול לעשות דווקא על העופות, השם ישמור עליכם, אחים יקרים, ולכן ניצא גם בצדקה וגם על העוף, בעזרת השם יתברך, וההפרש של הצדקה בעזרת השם, אם עולה לנו העוף, כמה שיעלה 50-60 שקלים לעוף, ההפרש הזה, זה יהיה, בעזרת השם יתברך, להכנסה של מצרכי מזון לאברכים, בעזרת השם, כמו שיש קמחא דפסחא לפני חג הפסח, כך יש את
מצרכי מזון, את המשלוח מנות האלו שאנחנו עושים אותם לאברכים, לסוכות, שיהיה להם בעזרת השם, ושמחת בחגיך והיית אך שמח, לשיבה ושפיזין יעלה לכם בעזרת השם, כנגד אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד, זכותם יגן עלינו, אמן, השם ישמור עליכם עם ישראל היקרים, ופה אנחנו נעשה את זה בעזרת השם, ערב יום הכיפורים, השם ישמור עליכם, את רצון 2-3 לפנות בוקר, בעזרת השם שזה את רצון הגדולה ביותר, וכמובן שזה יהיה מצולם בלייב, אנוכי עבדכם יעשה כמו שתראו בעזרת השם עכשיו, בסייעתא דשמיא, ככה אני אעשה ב-2-3 לפנות בוקר, שם, שם, כל אחד ואחד ממי שיתרום ויזכה במצווה היקרה הזאת, השם עליכם תחיו לעולם, כי רצון בפניך אדוני אלוהינו לראותם שזה יהיה הכל לשם יחוד קודשה ברכו שכינתה, ועל ידי זה יושפע שפריו לכל בית ישראל אחינו, להקמה שכינתה מאף, עלילוי שכינת עוזן ועד משיח תיקנו ולבניין בית מקדשנו, אמן ואמן כן יהי רצון, אמן ואמן. השתבח הבורא בכל עולמות, לשם יחוד קודשה ברכו שכינתה, הרי אני שליח של היהודי היקר ליאב בן אביבה היקר, השם ישמרו ויחיו, לשם יחוד קודשה ברכו שכינתה, ודחילו ורחימו ורחימו ודחילו, היא החדש שמותיות אותי בעודבר ואותי ביחודה שלים בשם כל ישראל להקמה שכינתה מאפרה לילוי שכינת עוזן וביאת משיח ציקנו ולבניין בית מקדשנו הנה אנוכי בא לעשות כפרה זו לתקן את שורשה במקום עליון והרני שליח של ליאב בן אביב היקר שזה חליפתו תמורתו כפרתו והתרנגול הזה יהיה כפרה עליו יהי רצון מפניך אדוני אלוהינו לרותנו שתהיה שעה זו השפכות חסדיך גובר בעולם את רצון ורחמים יבוא אדם ויחפר אדם יבוא אדם ויחפר על אדם, וכוח סגולת שליטת גבר זה ומתקו 5 גבורות, יסוד גבר באלמה נוגבה קדישת וזעיר אנבין, וחילתנו אשר בו דרך מעבר נשמתנו, ואתה תקום תרחם ציון כי זה חולינה כי במועד, ותבנה בית המקדש במרה בימינו, ושם נעשה לפניך משפט צעיר המשתלח להמתיק, וכפר גבורתה של המלכה, יראו עינינו וישמח ליבנו, אמן ואמן כן ירצון, כן יעשה אדוני, יקם אדוני דברנו אמן ואמן, ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו. מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננים, ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו. מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננים. דבר זכר? רגע, הרב, רגע, הוא הביא לך אותו. הביא לו אותו, הביא לו. מסיעת הדשמה, השם ישמור עליכם. ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו מעשה ידינו כוננים ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו מעשה ידינו כוננים אנו ליה וליה עינינו הכל לחי העולמים זה חליפתך תמורתך כפרתך ליאב בן אביבה העוף הזה ייכנס לשחיטה ואתה תזכה לחיים ארוכים טובים תוקנים זה חליפתך תמורתך כפרתך ליאב בן אביבה זה העוף ייכנס לשחיטה ואתה תזכה לחיים ארוכים תמתוקנים זה חליפתך תמורתך כפרתך זה חליפתך תמורתך כפרתך זה חליפתך תמורתך כפרתך ליאב בן אביבה העוף הזה ייכנס לשחיטה ואתה תזכה לחיים ארוכים תמתוקנים אמן ואמן כן יהי רצון כן יעשה אדוני יקם אדוני דברנו אמן ואמן כמובן זכר לזכר מכיוון אין כן זכר תחת כסי דם אדוני אלוהינו נותן שקופל ברצון זה חליפתכם ומותם כפרתכם זכות התורה, זכות הרבים והצדקה זכות העמלי תורה, בני תורה יגן עליכם אלף המגן אמן ואמן כן ירצון זכו לחיים טובים ומושרים לכתיבה וחתימה טובה, שנה טובה פוריה אמן ואמן כן ירצון זכות טובות, חיים טובים, אמן ואמן